למה להביא ילדים לעולם? שאלה שמלווה אותי בכל לילה לבן עם תינוק צורח. יש הרבה תשובות טובות לשאלה הזאת, ובכולן אני נתלית בשעות הקטנות של הלילה כשהילדים שלי פשוט מקסימים. אבל כשאני ממש ממש עייפה ואין לי יותר כוח, יש תשובה אחת שמחזיקה אותי יותר מכולן. תשובה מיוחדת מאישה מאוד מיוחדת, שחיה ממש כאן בערי השומרון המהממים שלנו. היא הייתה מתנחלת, חנה. היא חיה כאן לפני בערך 3,000 שנה, בסוף ימי השופטים. וחנה הייתה עקרה. כל שנה היא ומשפחתה היו עולים לרגל לכאן. שילה. שילה הייתה המרכז הרוחני של עם ישראל באותה תקופה. כאן עמד המשכן לאורך 369 השנים הראשונות שלנו בארץ, מאז שכבשנו אותה בימי יהושע בן נון. סעודות החג המשפחתיות בשילה היו בלשון המעטה. לא פשוטות בשביל חנה. פנינה, אשתו השנייה של בעלה, הייתה יושבת סביב השולחן עטופה בכל הילדים שלה. ומהצד השני ישבה לה חנה, לבדה, עם עיניים אדומות מבכי ועם צלחת מלאה באוכל, שהיא פשוט לא הייתה מסוגלת לאכול. ואלקנה בעלה, כמו כל גבר טוב, ששונא לראות את אשתו האהובה בוכה, ניסה לנחם אותה. חנה, למה תפקי, ולמה לא תאכלי, ולמה ירה לבבך, הלו אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אבל זה לא עזר, וכל הכאב שהלך והצטבר עם השנים פשוט עלה על גדותיו. וחנה קמה והולכת, ונעמדת ממש כאן, ברחבת המשכן. והיא מרת נפש, ותתפלל על אדוני, ובכות תבכה. ותדור נדר ותאמר, אדוני צבאות, אם רעות תראה בעוני עמתך, וזכרתני, ולא תשכח את עמתך, ונתת לעמתך זרע אנשים. ונתתיו לאדוני כל ימי חייו. וכעבור כמה חודשים חנה יולדת בן, ותקרא את שמו שמואל, כי מאדוני שאילתיו. כששמואל נגמל, היא מגיעה לשילה לקיים את נדרה, ומשאירה אותו לשרת במשכן כל ימיו. אז אם היא כל כך רצתה ילד, למה היא נודרת לתת אותו? חנה, בחוכמה האדירה שלה ובחושים החדים שלה, פולטת משהו שכל שומעו תצילנה שתי אוזניו. עם ישראל עומד ערב חורבן. שילה עתידה להישרף, המשכן יחרב, ועם ישראל ינחל מפלה אדירה מול אויביו עם עשרות אלפי הרוגים. וכשהיא מתפללת, היא לא רק מבקשת על עצמה, היא קושרת את הכאב האישי שלה בגורל הלאומי של כולנו, ומקבלת החלטה מאוד אמיצה. אם תיתן לי ילד, אקדיש אותו לטובת עמי. ותתפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי באדוני, רמה קרני באדוני, רחב פי על אויביי, כי שמחתי בישועתך. אדוני ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל, אדוני מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם, מקים מאפר דל, מאשפות ירים אביון. דברים יכולים להשתנות, השם יכול להמית וגם להחיות, לרושש וגם להעשיר מחדש. ויתן עוז למלכו, וירם קרן משיחו. וחורבן אכן פקד את הארץ. ואפשר לראות אותו כאן, בשכבת החורבן האדירה של שילה. קנקני הגירה מנופצים, בתים שחרבו, העיר נשרפה, המשכן חרב, ועם ישראל ספג תבוסה אדירה. ושמואל, שמואל היה זה שהרים אותנו ביום שאחרי החורבן. הוא שנתן עוז למלכי ישראל, שאול ודוד, שאיחדו אותנו ובנו כאן ממלכה מפוארת מתוך השבר והחורבן. והכל התחיל מחזון של אישה אחת, חנה. אז למה להביא ילדים לעולם? הילדים האלה, בין אם מעצבנים או לא, הם סוד ההמשכיות והשימור שלנו כעם. הם שירימו אותנו מהמציאות הלא פשוטה שאנחנו חיים בה, ויובילו את הדורות הבאים למציאות מבורכת יותר.